ראשיתה של העיר רמת גן בקבוצת תושבי אחוזת בית, שתהליך האיור והצפיפות ביישובם לא התאימה לאורח חייהם. בהגרלה שנערכה חולקו מגרשים, ובחודש שבט תרפג 1923 הוחלט על השם רמת גן. ב-1926 הוגדרה רמת גן כמועצה מקומית בצו ממשלת המנדט הבריטית בארץ ישראל. נבחרו מועצה וועד פועל שלראשם נבחר אברהם קריניצי, איש רב פעלים. קריניצי טיפח ופיתח את רמת גן ממושבה קטנה בת 400 נפש לעיר ואם בישראל. הוא אימץ את השורות משירו של נתן אלתרמן, נלבישך שלמת בטון ומלט ונפרוס לך מרוודי גנים. לצד פיתוח עירוני מואץ והקמת מפעלי תעשייה, ניטעו עשרות גנים והוקם הפארק הלאומי, הנקרא היום על שמו. בשנים אלה נוסדה גם תזמורת קאמרית, ובשנות ה-50 הוכרזה רמת גן כעיר. בחד בשבט הרצח 1938 הונחה בחיקר רמב״ם, אבן הפינה, לבית הכנסת הגדול של רמת גן. בית הכנסת שימש עלייה לרגל ליהודים מכל רחבי העולם, שבאו לשמוע את גדולי החזנים מתפללים בהיכל. בין כותלי הבית יכולת לשמוע את דוד בגלי, בן שושן, דודו פישר, יעקב מוצן ועוד רבים. ההיכל חזר להיות מרכז עלייה לרגל. בכל שבת עובר חזן לפני התיבה ומנעים למתפללים ולאורחים הנפעמים את תפילות השבת. החזן ישראל רנד משמש כחזן ראשי ועובר לפני התיבה בליווי מקהלה אחת לחודש בשבת מברכין. אירועים ומופעי חזנות ממלאים את ההיכל עד אפס מקום, ובימים הנוראים עולה מן ההיכל תפילתם של ילדים, המצטרפת לקריאתם של המוני בית ישראל, בבקשה לפתיחת שערי שמיים.